Happy Daylight Warriors. Zohar Vayechi, verse 29. Ve'it avdun hache, latik berun chad min beri, ela iti tetuvun le'arachon bishlama. Verse 30. Hadaud ikhtiv, simna yadcha tachat yerechi, mahu yadcha? פתח ואמר, חגור חרבך על ירך, גיבור הודך והדרך. סייפה דקאה, בא חסד ואמת, תרן ספירן, ספירן, ולה שבקין דלדה. ועלדה, אמר, חסד ואמת יקדמו פניך, פני אדוני חלקם, ואי הבו תבן, בנוהי ועבידו מה דקיימו, לה מתחד מבניהו. במצראה, דכל תו ותו, דגזר שמה, דאלהה, על אנשה, להווה, אלה על דיהון תבין, ואילה, לה כמד אמר דוד, למען יקים אדוני את דברו, אשר דיבר עלי לאמור, אם ישמרו בניך את דרכם, ללכת לפני באמת, ואילה, למה איתה ברכן דאמר עליהון, Verse 31. תחזה, כמה הוא עדיף רוחה דאבא מרוחה דיברה. דרוחה דאבא הוא רוחה דיברה. רוחה מרוחה סלקה, ואי סייעת אווירה אחורה ברוחה. לנפק שלים, דהה חסר הוא. בהי אווירה, והיינו פרה לימוד מדבר, באבת נפשה, שאפה רוח. Verse 32. תנה רב המנון עשה ועזל לקפוטקיה, על לקמיהו. רב יסע סבא אמר לה, במה יעסיקתו? ווי לה, ווי לנפשה. אי השתלף רוחה, די מסעבה די השתכח עימה, ועורת לה לברה, והי איהו דקות שבריחו, לת לחולקה, שווק לחולקה, שווק לה, לשצאה לה. לעלמה דעתה. אמר לה, מנלנה, אמר לה, החה ולפינה, דהי ירותה בשתה, אך סנין כולהו בנו, אילה יתובון, דהה, לת מילה קיימה כמה תשובה, ואנה החה ולפינה, דהה עזבתה דה, יהבו לי זמנה חדה, דהבנה רשים באנפי, ויומה חד, הבנה עזל בערכה. וערענה בחד זכאה, ועל ידוי התעבר מיני. ההוא רשימה, אמר לה מה שמח, אמר לה אלעזר, וקרנה לה אלעזר אחורה, אמר לה בריך רחמנה דחמנה לך, זכאה חולקך בעלמה דן ובעלמה דעתה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.